שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים אתכם, שוב יגאל מיגאל סמאק טויז, מביא לכם נשק נרף עם טכנולוגיה חדשה. מה? זה עדיין קיים? עדיין עושים טכנולוגיות חדשות בדרך? והתשובה היא כן, אני מביא לכם את האינפינוס, מהמילה אינפיניטי אינסוף, אינפינוס, הווה שיורה בלי סוף, לא בדיוק, אבל יש פה איזה משהו, קטע מגניב שהם עשו, שזה אומר טעינת כדורים אוטומטית למחסנית. אף פעם לא צריך להוציא את המחסנית, זה הקטע המגניב. אז זה הנשק, הוא די גדול, הוא יהיה כבד, כי צריך להוסיף לזה סוללות D, שזה מטורף, סוללות מאוד מאוד כבדות, כי הוא חשמלי. מה הוא כותב לנו? יש לנו פה טוף ל-30 כדורים, וזה קטע הזוי, וטעינה מאחורה, דרך אחורה זה. עוד לא ניסיתי, רק ראיתי שדבר כזה קיים. אפשר לטעון. טוב, חבל שאני סתם מקשקש, יאללה בואו... מה שנקרא נוציא את זה מהאריזה ונראה מה קיבלנו פה. טוב, בואו נפתח את כל מה שיש פה. היה מלא ניירת שלא מעניינת אותי, כי אנחנו נסתדר גם בלי. זה הטוף. איזה טוף יפה, תראו איזה יופי, טוף שהוא נמצא בדיוק על האמצע. נראה לי הטוף שיש לי היום הוא לא יושב על האמצע בצורה כזאת, אלא יותר כזה בצד. מגניב בהחלט, הוא נראה יפה, חייבים לציין את הנשק. מעבר לזה שיש לו לא מעט משקל, הוא נראה ממש ממש כיפי, אני מאוד אוהב את הארגונומיות שלו. יש הרבה ברובים טקטיים, מוסיפים גריפ כזה בזווית, כי זה מאוד נוח להחזיק ככה את הנשק. מאוד אהבתי לזה שיש פה סוג של כוונות כאלה, זה נחמד, יש פה שחרור מחסנית, רב בשביל להתחיל לסובב, טקטיקל רייל פה, טקטיקל רייל פה, אין בצדדים חבל. מקדימה אפשר לשים קנה, אי אפשר להחליף את הקאט. זה די חכם כי הסוללות יש עוד בקאט ותמיד עדיף שרובה יכבד מאחורה מאשר מקדימה, יהיה לכם יותר קל להצמיד. אפשר גם לכוון אותו שזה נחמד, הם עשו את הקאט בצורה נכונה. פה יש לנו דלת לטיפול במעצרים, והדבר הזה שנראה קצת כמו טוסיק, זה המקום אליו אנחנו יכולים לטעון את הכדורים שלנו, נראה מגניב. ויש פה חיבור, אפשר לשים את זה עם הרצועה. תכלס, הוא נראה חתיכי, העיקר שגם יראה טוב. תנו לי לשים לו סוללות ונמשיך. טוב, הכנסתי 4 סוללות D חברים, אז העסק הזה מייקר אותו בטירוף. בואו ניקח את הטוב ונכניס אותו בלי כדורים חברים. קרה משהו צהוב, מה זה אומר שהמחסנית הריקה? הכפתור הזה עושה רב, זה ירי, אין מה לראות, זה מוציא לנו את המחסנית, אבל בגדול בנשק הזה, וואו, כזה ירו. עכשיו בואו ננסה לעשות את הקטע המקדיב ביותר, לשמה התכנסנו פה היום. הנה הכדורים שקיבלנו, אוקיי? ובמקום לדחוף אותם למחסנית, נדחוף את זה לרובה. בואו נראה באיזה מהירות הוא יכול לטעון לנו אותם. יש פה הרבה. בואו ננסה. אוקיי, וואו, למה הוא כל פעם... זה אני מחזיק אותו ככה, סליחה. אוקיי, כשזה ירוק זה אומר שיש לנו כדורים בפנים, יש שם מנורה, אתם רואים? ירוקה, וכשזה נגמר זה הופך לצהוב. פשוט דוחפים כדור והוא דורך את זה. מה נחמד בקטע הזה? למה קוראים לזה אינפינוס? שאתם יכולים תוך כדי הקו להרים כדורים. הרי זה הבעיה הכי גדולה של מחסניות. נגמר, יואו, צריך להוציא, להחליף. מצד שני כאילו, אוקיי, ישר מקבלים הרבה כדורים, אבל פה תוך כדי הקרב אתם יכולים כל הזמן לדאוג שתהיו טעונים. לכן אינפינוס זה בהחלט שם שמתאים לו. נו, מה אתה? אוו! אוקיי, תקשיבו, זה עובד, יכולים לראות איך זה אגב מתמלא פה. אני מואב, מה הבעיה שלך? דחוף, כמעט מואב, הנה, רק נדבר אותי. What's your problem? נעזור לו? אוקיי, פשוט היה צריך לדחוף את זה כדי אין בעיה. יכול להיות שלדחוף כדורים למחסנית זה יותר קל, אבל אני מעדיף ככה. מי זה מעניין כל פעם להוציא, להכניס? המהירות די טובה. כבר כבד לו כי המחסנית נראה לי מלאה בגלל זה. אחרון, זהו, אנחנו על 30 כדורים, יש פה דחיסה מטורפת. טוב,
דורכים את הנשק, דופקים יריעה. האם אתה אוטומט מלא? כן, והוא די מדויק. אני חייב לציין שהוא יורה לאותה נקודה. בואו נראה את המרחב. טוב, הוא מאוד מדויק, אני חייב לציין. המרחק הוא בסדר גמור. הוא לא מרשים, אבל הוא בהחלט בסדר גמור בהשוואה לנרף אליט. זאת אומרת, זה לא הרובה הכי חזק שראיתי, אבל הוא יורד טוב מאוד והמרחק שלו מצוין. כן, מעולה. יש סיכוי סביר, חברים, שהייתי לוקח את הנשק הזה לקרב איתי, בהחלט, רק בגלל היתרון של הכדורים. עדיין הנשק שאני הרבה פעמים לוקח לקרבות איתי זה הנשק של דווקא של בסבי, זה עם הפאמפ של האוויר, כי הוא יורד בלי סאונד. אוקיי, זאת אומרת, את הרב הזה שמסגיר אותך, למרות שהרב פה די מהיר. תוך שנייה אתה מוכן לירד. נראה די מעולה. הוא נראה יפה, הוא חזק, הוא מגניב, הוא כבד, הוא כיפי. אני אוהב אותו, חברים. מעניין אם ימכרו את זה בארץ אי פעם. עדיין לא ראיתי אותו בחנויות. קניתי את זה בקייב, אגב, למי ששואל, אבל בהחלט אפשר להשיג את זה באיביי ואמזון ומה לא. אז חברים, תספרו לי מה אתם חושבים על האינפינוס. אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם מיגל מיגל סמאט טויז. תודה שהייתם איתי, ניפגש בסיקור הבא. פרידו!